טוב. אז אני אתחיל קודם כל מה... ואני מציג פה לא, כמובן לא את עמדת האיגוד, זה מחקר ספציפי שאני מתעסק בו בשנים האחרונות. מושג שאני רוצה שיחלחל לנו זה מושג ה-identity, מושג הזהות, שפרטיות היא חלק ממנו, אבל כפי שתראו אני אכניס לו עוד כמה גורמים. אני רוצה להתחיל איתכם בסיפור מאוד מאוד פשוט, שמביע את החיוב ואת השלילה בעולם הפרטיות. והסיפור הוא הסיפור הבא. בארצות הברית יש בר, כמו אגוזי כזה נגיד, שנקרא קליף בר. זה בר מאוד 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 פופולרי, ויש בו מרכיבים של חמת בוטנים. הבר הזה רוכש את חמת הבוטים שלו באחד מהמפנים הגדולים ביותר בארצות הברית, הולסלר של חמת בוטנים. וב-2009, במפעל הזה הייתה התקפה של סלמונלה, שטימאה בעצם את חמת הבוטנים, ששימשה כמקור גלם לייצור הקליף ברז האלה. מה שמתואר בקייס הזה, שזה לקוח מתוך מאמר שכתבתי לפני שנתיים, מתואר תהליך מאוד מאוד מעניין, שהעובדה שהיה סלמונלה במפעל הזה, הצליחה בפועל להציל חיים על ידי התהליך הבא. אותה חברה הייתה מצוידת בתוכנת ERP מאוד מדויקת, שהגדירה בצורה מאוד מאוד טובה לאן הלך בעצם חומר הגלם הזה. וחומר הגלם הזה הלך לייצור של הקליף ברז האלה, הספציפיים האלה. זאת אומרת, הבאץ' הספציפי שהיה כאן הלך לחברה הזאת, לקליף ברז האלה. הקליף בר, אותה חברה, יש לה מערכת מידע מאוד מאוד חזקה, שבעצם ידעה בדיוק לאן הלכו הקליף ברז. והם ידעו שזה הלך לחנות מאוד מאוד גדולה בארצות הברית, שנקראת קוסקו. קוסקו ידע בדיוק מי הלקוחות שקנו את הקליף בר הזה, וכשהסלמונלה נתגלתה, בלחיצת כפתור, כל הלקוחות של קוסקו שקנו את הקליף בר הזה, קיבלו הודעה שהם צריכים להחזיר את הקליף בר הזה בשביל להימנע מהמחלה. עכשיו תדמיינו את התהליך הזה, שהמידע הזה לפני 3 או 4 שנים לא היה מגיע לאף אחד. מה היה קורה במקום? מה הייתה אלטרנטיבה? האלטרנטיבה הייתה, מה שהיו עושים לפני זה, זה היה general recall. היו מפרסמים בכל העיתונים, והיה זה, והיה נכנס פניקה, ואנשים היו זורקים את כל האוכל ותתתתתתה וכו' וכו' וכו'. מה שקרה במקרה הזה, בגלל המבנה הספציפי ובגלל מערכות המידע והאידנטיטי המאוד מאוד מדויק שקיים בתוך המערכת, בעצם קיבלנו איזשהו יתרון יחסי בדמות הדבר הזה. אז זה מקרה אחד, ככה שנסבר את האוזן. מקרה שני מרתק, ואני לא יודע אם יש לנו פה את הסרט, אבל אני אתאר לכם אותו בקצרה. חברה בארצות הברית שנקראת טארגט, אחד מהסופרמרקטים והקולבו האוסס הגדולים בארצות הברית, מבצעת מעקב מדויק אחרי כל הלקוחות שלה, כולל לקוחות מזדמנים לחלוטין. יש להם מושג שנקרא temporary number. כל פעם שלקוח נכנס למערכת, הם מצמידים לו את ה-temporary number הזה. temporary number הזה מוצמד אחרי זה לכרטיס אשראי שלו, לקבלה שלו, לדליברי, למדידה, למיילינג ליסט, למה שהוא רוצה. והחנות הזאת, בלי עין הרע, יש לה איזה 600-700 חנויות ברחבי ארצות הברית, אולי אפילו יותר, וכמובן שהיא מפעילה טכניקות מאוד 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 מתקדמות של לעקוב אחרי הנתונים. ואחד מהזירות הפעולה הכי פופולריות שלהם, זה לזהות מה שאנחנו קוראים בשיווק, major events. איפה יש אירועים חשובים שאנשים בעקבותיהם מתחילים לקנות דברים. אחד מהאירועים הכי חשובים האלו, פה הבנות בקהל והבנים גם יודעים, זה אם מישהו נמצא בהיריון. ברגע שאתה בהיריון, הארנק נפתח ואתה קונה כל הדברים שאתה לא צריך אותם. וגם שאתה צריך אותם, אבל זה. מאוד חשוב לחנויות האלה לדעת את הנקודה הזאת. החברה זיהתה קומבינציה של 25 מוצרים, שאם אישה קונה אותם, יש סיכוי גדול מאוד שהיא בהיריון. פשוט מאוד. עכשיו, מה זה המוצרים האלה? החל מויטמינים,
דרך עלייה במשרמנט של מה שהיא קונה, בבגד שהיא קונה, מ-8 ל-9 ל-10. עכשיו, אם זה עלה מ-8 ל-20, לא מעניין. 8 ל-1, לא מעניין. אבל אם זה עלה רצוף 3 חודשים, סימן שהיא בהיריון. הם בנו סדרה שלמה של סימפטומים כאלה. עכשיו, זה הגיע למצב כזה שהם יודעים בוודאות מי בהיריון ומי לא. מה זה יודעים בוודאות? בסיכוי גבוה, בשבילם זה מספיק טוב. בחורה בת 14, לא טרחה לגלות להורים שלה שהיא בהיריון, קיבלה הביתה קטלוג להיותה בהיריון. אבא שלה בא לחנות, אמרה, תגיד, למה אתם שולחים את זה? זה נראה לי מאוד מעניין. אמרו לו, כי הבת שלך בהיריון. זה סיפור, מה שנקרא, אמיתי, שהיה סיפור שהיה באמת, היה לזה תחקיר מאוד מאוד גדול בניו יורק טיימס, על מה המשמעות של הדברים האלה. דוגמה הבאה, ושוב, אני רוצה לקחת אתכם לכיוונים קצת יותר מתקדמים, היא דוגמה של מרתקת, של ניתוח לב שמבוצע, ופה החידוש, על לב פועם. מי שמכיר קצת, מי שבביזנס של ניתוחי לב, יודע שאם צריך לעשות ניתוח לב, מה שצריך לעשות זה להפסיק אותו. מפסיקים אותו לשעה, תקנים אותו, ומדליקים אותו אחרי זה, מקווים שהוא יעבוד. בדרך כלל זה עובד, אבל לפעמים לא. הפיתוח כאן הוא פיתוח מרתק. יש לנו את המצלמה הזאת שנמצאת כאן, היא חודרת לאזור של הלב, היא מצלמת אותו, בעקבות התנועה של הלב, היא מחלצת באמצעים מתמטיים כיצד הלב עובד, ובצד יש סכין. הסכין מבצע את הניתוח, בצד יש רופא שלא רואה את הלב בכלל. הוא עובד על לב דמיוני, שהוא לא זז. האינפורמציה שעוברת, רק תחשבו על האלמנטים, על אפרופו סקיוריטי ועל הדברים האלה, הכל פה דיגיטלי לחלוטין. גם האינפורמציה שמגיעה מהלב, גם האינפורמציה שהולכת מהמנתח ללב, הכל דיגיטלי לחלוטין. תחשבו על המשמעויות של הדברים האלה מבחינת הגנה על מידע ועל מה שאנחנו עושים. כל מי שלא, יש פה אנשים שלא יודעים מה זה עולם וירטואלי? אוקיי, אל תצביעו. יש אנשים שיודעים מה זה עולם וירטואלי? יפה. אז מי שלא הצביע, זה בשבילו. יש היום מעל מיליון אנשים שמבלים מעל 3, 4, 5, ואני לא מדבר איתכם על יותר, שעות בשבוע, בעולם שהוא וירטואלי לחלוטין. עכשיו, רק שתבינו מה זה עולם וירטואלי, לא מדובר בסרט. מדובר במקום שבו אתה מתחתן, יולד ילדים, עובד, מרוויח כסף, כולו בעולם וירטואלי לחלוטין. הכסף שעובר פה הוא כסף אמיתי. זה תמונה מתוך העולם הווירטואלי הספציפי הזה, והדגש כאן זה לא על הגברת הנחמדה הזאת, אלא על זה שכל מה שאתם רואים כאן, כל פריט, העץ, הבגד ים שלה, האור שלה, השיער שלה, השולחן, הצל, ההר, כל דבר כאן הוא מוצר שמישהו בנה ומחר. בכסף, אמיתי. זה עולם וירטואלי. למי שזה נראה סיינס פיקשן, אני מפנה אותו לדוח של הוורלד בנק משנה שעברה, ובדוח הזה מצוין סך הכסף האמיתי שעובר במוצרים שהם וירטואליים לחלוטין. 21 מיליארד דולר במוצרים שהם וירטואליים לחלוטין. רק שתבינו מה זה, זה כשאתם קונים לחברה שלכם בפייסבוק פרח וירטואלי. זה נכנס בתוך ה-21 מיליארד דולר הזה. אם אתם משחקים במשחק של מכוניות וקניתם לעצמכם פגוש אדום, זה נכנס בתוך המספר הזה. כמובן, הפגוש הוא וירטואלי לחלוטין, כן? רק שנהיה ברורים. המשחק עצמו לא נכנס. המשחק עצמו לא נכנס. אם קנית אותו בחנות, הוא לא נכנס, כן. עכשיו, קח אתכם עוד קדימה. כל הדבר הזה ניתן להסביר אותו בצורה מאוד מאוד פשוטה, לפחות זאת התזה שלי, על ידי מושג שאנחנו קוראים לו 3D3C. עכשיו אני אסביר מה זה הדבר הזה. 3D3C זה הקומבינציה, התווך הכלכלי החדש הזה, שהוא תווך שהוא תלת-ממדי, הוא תווך שהוא מכיל קומיוניטי, הוא תווך שמכיל יצירה, והוא תווך שמכיל מסחר בכסף אמיתי. אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה התווך הזה, שתבינו, אנחנו כרגע נמצאים בסדרה של מהפכות, שכל אחת מהן הייתה יותר גדולה מהשנייה,
התחיל מהמחשב האישי, שזה היה דבר מדהים, המשיך באינטרנט, שזה דבר מדהים, המשיך בסושיאל ווב, דבר מדהים, כל הנושא של סמארטפונס, שזה דבר מדהים. מתי תהיה לנו המהפכה הבאה שתביא את זה, אנחנו עוד לא יודעים, אבל זה יגיע. זה מתי שהוא יגיע. ואנחנו צריכים להיות מוכנים על הדבר הזה. בשביל להסביר את זה בצורה יותר טובה, אני רוצה לתת לכם את הדוגמה בצורה פשוטה ביותר. זה שוק, ירושלים, אתם מכירים אותו. שוק הזה מביע את הכוחות האלה בצורה מאוד מאוד טובה. קודם כל אנחנו רואים את התלת ממד. אני עומד כאן, אני מסתכל על כולכם, אני רואה שכולם מקשיבים חוץ מהגברת הזאת בסוף. איך אני יודע את זה? בגלל הכוח של התלת ממד. אם הייתי צריך לראות את זה באינפורמציה, לא הייתי מצליח. אנחנו מתוכנתים לקרוא את התלת ממד בצורה מאוד מאוד חזקה. דבר נוסף, תסתכלו על המבט בין הדוד הזה והמוכר. במשך פחות משנייה עוברת שם אינפורמציה אדירה. הוא אומר לו, בוא תקנה, הוא אומר לו, אני לא מוכן, הוא אומר לו, תיתן לי הנחה, הוא אומר לו, אני לא מוכן, הוא אומר לו, אני אשלם לך חצי, הוא אומר, או טוב, אני אתן לך 10%. כל זה קורה בשבריר של שנייה. זה מרכיב האנשים בכל העניין הזה. יש לנו כמובן את מרכיב המוצרים, שהם הדברים שאנחנו רוצים, המוצרים והשירותים, וחדי העין מביניכם יראו בבקשה את המשיכת מזומנים, את הכספומט. כסף זה המצאה גאונית. איך? זה צריך להבין. ברגע שאנחנו מסוגלים לתרגם פעולה לכסף, אנחנו מאפשרים את הכלכלה המודרנית. אם לא היה לנו אפשרות לכסף, לא הייתה לנו 3/4 מהכלכלה המודרנית. היינו נשארים באוכל וצרכים בסיסיים. כי הכסף מאפשר לנו לתרגם את הערך למשהו שאנשים יכולים לקחת אותו לדברים אחרים. אתן לכם דוגמה פשוטה לגישה הזאת. תסתכלו בבקשה על מסך של פייסבוק, שבו בצד אחד אתה רואה ב-CNN את ההכתרה של ברק אובמה, ב4 מצלמות שונות, ובצד אתה רואה את רשימת החברים שלך שאיתה אתה מדבר, בו זמנית. דוגמה נוספת, מי שמכיר, קינדל, ספר וירטואלי, שאתה קונה אותו. היום כשאתה קונה את הספר הווירטואלי הזה, אתה רואה על הספר 14 people highlighted this part of the book. 14 אנשים סימנו את החלק הזה וקוראים ביחד איתך את הספר הזה. כסף וירטואלי הופך להיות כוח מרכזי בכלכלה המודרנית. אם נזכיר לכם את הדוח של הבנק העולמי. תסתכלו בבקשה על הנתונים של פייסבוק. אלה הם הנתונים של אחוזי ההכנסות של פייסבוק לפני ההנפקה שלהם. זה לקוח מתוך ספר ההנפקה שלהם. ומה שאנחנו רואים כאן בצורה מאוד מאוד מעניינת, שפיימנטס, זאת אומרת שימוש בכסף וירטואלי, הופך להיות חלק מאוד משמעותי מסך ההכנסות של פייסבוק. פיימנט זה לא מה כסף שאנשים משלמים על הפרסומות, זה הכסף שאנשים קונים בתוך המשחק. פרה בזינגה, כל הדברים האלה. זה הדבר הזה, האדום. צריך כמובן לעשות הפרדה מלאה בין הכסף הווירטואלי שניתן להוציא אותו, וכסף וירטואלי שלא ניתן להוציא אותו. בפייסבוק כסף וירטואלי לא ניתן להוציא אותו, אלא אם כן את החברה מאוד גדולה כמו זינגה וכו'. מה שתיארתי לכם עד כרגע זה הכל היה מבוא, כי זה בעצם מבוא לכלכלה המודרנית. עכשיו בואו נבין את האתגרים האדירים שיש לנו בתחום האידנטיטי בתוך הדבר הזה, ותבינו שבעצם כל הקוט-אנקוט, בעיות הקטנות שאנחנו נפגשים היום, זה it's only the beginning, זה רק התחלת ההסתכלות על זה. הבעיות יהיו הרבה יותר גדולות וההזדמנויות יהיו הרבה יותר גדולות. אז כמה נקודות למחשבה רק בשביל לסבר את האוזן. קודם כל, בגדול, אנשים מוכנים לוותר על הפרטיות שלהם נקודה. זה צריך להבין את זה. בתמורה ל-value. בתמורה ל-value. עכשיו, כל מי שחושב שיש פרטיות, פשוט שישכח מזה, כי זה לא קיים. אין פרטיות. אגיד את זה בצורה בוטה, גם לא הייתה אף פעם. פשוט לא היה. כל מי שהתעסק פה במודיעין יודע שכל מה שרצינו לדעת, אפשר היה לדעת, ולא כזה מסובך. לא כזה מסובך. זה מעולם לא היה. לא הייתה פרטיות אף פעם. צריך להבין את זה. מה שיש לנו היום, זה כמובן שהעלות של יצירת או חשיפת הפרטיות היא הרבה יותר קטנה, כשהאינפורמציה הזאת קיימת. אבל בגדול, אנשים מוכנים לוותר על זה. אחד מהנקודות המודרניות שאנחנו מדברים עליהן, זה מה שנקרא Management of My Privacy. עכשיו, אתן לכם את הדוגמה הפשוטה.
היום בארצות הברית יש דבר שנקרא credit bureaus, שבעצם מודדות את ה-credit worthiness, כמה אתה שווה מבחינת אשראי, והאם מותר לתת לך אשראי. בארצות הברית יש חוק שאומר שקודם כל הדוח הזה חשוף לך, שזה בסדר. אתה יכול להסתכל על הדוח הזה ולהגיד, אוקיי, המידע שלכם נכון, לא נכון, אתה יכול to contest את זה, יש איזשהו פרוסס שם. אבל יש גם עוד דבר נורא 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 מעניין שקורה בדבר הזה. בכל פעם שמישהו מבקש מידע מהמאגר הזה, אתה יודע מזה. אני יוזר. אם מישהו ביקש מידע עליי מהמאגר הזה, ראשית כל, הבקשה הזאת נרשמת והופכת להיות חלק מהדוח שלי, ושתיים, אני מיודע על זה. כלומר, הפרטיות שלי מנוהלת. אני יכול לקבוע בכל נקודה ונקודה שהאינפורמציה שאתם קיבלתם, אני שולח לכם מידע, אני אומר, שמו, זה לא נכון, זה לא מדויק. עכשיו, אל תקלטו אותי במילה של שולח לכם אינפורמציה. מהר מאוד יהיו כלים שעושים את זה באופן אוטומטי, כן? שעושים לזה טריגרינג ובודקים את הדבר הזה. אבל הרעיון המרכזי של managed privacy, שבו בעצם אתה תדע מה עושים עם הנתונים שלך, הוא רעיון מאוד מאוד מעניין. אגב, הסיפור של ההיסטורי של גוגל הוא חלק מהעניין הזה. אנחנו רואים את זה. הם נותנים לך את האפשרות לראות איזה היסטוריה הם שומרים עליך, ובכל רגע נתון, אגב, להוריד פריטים מההיסטוריה. אתה יכול להוריד אותם ולמחוק אותם מהמאגר של גוגל. אתה מכיר הרבה אנשים שעושים את זה? לא, אבל הם יכולים. זאת אומרת, אחד מהדברים שאנחנו צריכים לעשות זה להגיד לאנשים, זה קיים, תעשה את זה. אם אתה חושב שיש לך בעיה, תעשה את זה. עושים את זה באמת? נכנסים להיסטורי, עושים managed, עושים edit, אתה מקבל מינוסים ואתה מתחיל להוריד את הפרסונות, את הדברים הלא טובים. אני חושב שאתה מעריך יותר מדי את הרצון של אנשים, אתם פרטיקם ומתאים את הכלים. אני תכף תכנס לזה בסוף, אני חושב שזו נקודה חשובה, אני רק אגיד משהו בהמשך שלך. גוגל, אגב, הם מאוד מאוד אינטליגנטים בעניין הזה. אתרים שאתה לא רוצה שיהיו בהיסטוריה, הם כבר הורידו. אל תדאג. זאת אומרת, אני אומר את זה מראש, יש להם רשימה גדולה מאוד של אתרים, שרובם נגמרים בכל מיני אותיות XXX כאלה, שהם אוטומטית מורידים לך אותם. אבל הם נותנים לך עדיין את האפשרות להיכנס ולראות. אגב, ההיסטוריה, תדעו שהיא מאוד מאוד חשובה. למשל, אתה אף פעם לא צריך לזכור, אם חיפשת משהו, את העניין. אתה תמיד יכול לחזור לזה ולראות את החיפושים העדכניים. לחצתם על פרסומת בגוגל, גם זה נשמר, גם את זה אתה יכול למחוק. זה קיים. חלק מהמודעות זה להבין שיש כאלה כלים, זה חלק מהתשובה. אפילו פייסבוק, אגב, פתחו בשירות חדש, לפני שנה וחצי, בעקבות לחץ של הקהל, של download my content. אתה יכול להוריד את כל הנתונים שלך מפייסבוק, לשים אותם בצד, לשמור אותם במקום אחר. ולמחוק אותם, כלומר למחוק את הדברים. נקודה שלישית למחשבה זה הנושא של ה-trackback. זה קשור קצת להיסטוריה וכל הדברים האלה. הנושא של ה-tracking הוא נושא קריטי. ברגע שיש לנו tracking, אנחנו מסוגלים לתקן את הבעיות. זאת אומרת, אני אתן את זה בצורה הבאה, פרסמת איזשהו דבר לא נכון, ובא לך להוריד אותו, אז בוא תיכנס לטיימליין של פייסבוק ותוריד אותו. אתה יכול לעשות את זה. ברגע שיש לנו טראקינג והיסטוריה, ואנחנו מסוגלים לנהל את הדבר הזה, אז גם יגיעו הכלים שיאפשרו לנו לעשות את זה. הדבר הבא, זה הנושא של כסף. חשוב ביותר. ואני אתן דוגמה קטנה בשביל שנבין את העניין הזה. פדקס, לפני 8 שנים, משהו כזה, באו עם רעיון מאוד מאוד מעניין, שהיום זה נראה טריוויאלי, אבל אז זה היה גאוני. את המספר הפנימי שבאמצעותו הם עשו טראקינג על החבילות, הם החצינו ללקוחות שלהם. זאת אומרת, את המספר הפנימי, הרי לחבילת פדקס יש מספר. בהתחלה זה היה מספר פנימי שלהם, אף אחד לא ידע מזה. זה היה משהו שעזר להם במערכות שלהם. הם באו עם הרעיון של להחצין את המספר הזה החוצה. כלומר, לתת ללקוחות, לשותפים, לספקים, לראות את המספר הזה. הדבר הזה היה אימפקט אדיר. מהו האימפקט? קודם כל, אתה בתור לקוח תמיד יודע איפה החבילה שלך, אתה לא צריך להתקשר לאף אחד. דבר שני, אתה בתור ספק שמוכר דברים, לא צריך להחזיק מרכז שירות, כי תמיד פדקס נותן לך את השירות הזה. ומה בעצם קרה כאן? המידע הפך להיות המוצר. זאת אומרת, אתה בעצם מתעסק לא בהעברה עצמה, שזה היה השירות, אלא המידע הזה, הפריט מידע הספציפי הזה. והיום יש חברות ענקיות שמתפרנסות אך ורק מהמידע, אך ורק מהשכבה הזאת, של מי הם האנשים שעושים, מה הם עשו, איפה הם עשו, וכו' וכו' וכו'. If we follow the money,
מבינים איפה נוצר ערך, אז רגע, גם לנו מגיע חלק בעניין הזה. וגוגל כבר עושה את זה היום. איך גוגל עושה את זה היום? אם אני נותן לגוגל לפרסם אצלי באתר שלי, מה קורה? גוגל נותנת לי חלק מההכנסה. זאת אומרת, בתמורה לחלוקת מידע, אני בעצם מקבל value אמיתי בעניין הזה. הנקודה האחרונה היא הנקודה של ה-full privacy. זו נקודה מאוד חשובה, ואנחנו בדיוק חזרנו מז'נבה, והיה שם סדרה שלמה של דיונים על הדברים האלה. אנחנו צריכים לזכור דבר נורא מעניין, אנחנו די ברי מזל. אנחנו עושים פה קונפרנס, אנחנו מדברים אחד עם השני, כל מיני רעיונות וכל מיני דברים כאלה. בסוריה הורגים אנשים, על הדרך כאילו. באיראן, שם נכנסים להם למערכת וזה וזה וזה. בסין וכולי. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו בעולם המערבי בונים מערכות שאם הן יהיו יותר מדי טובות, הם לא יאפשרו את מה שהמערכות האלה עושות כאשר יש פרייבסי באותם המקומות שקצת יותר חשוב מהפרסומות לקונפלקס שאנחנו מקבלים. נקודה מאוד מעניינת, כי העולם המערבי הוא העולם שבונה את המערכות האלה, בעצם. ואם אנחנו נלחץ יותר מדי לקבל את ה-full protection ואת ה-history ואת כל הדברים האלה, מה שכאילו נרצה את זה, באותם החלקים של העולם, בחלקים הגלובליים של העולם, שבהם הדברים האלה הם מצילי חיים, זה לא סתם. או זה לא נותן לנו, כן, כמו שתמיד אומרים, חזרתי מהונג קונג, אז אפשר לקנות את הארנק של פרדה ב5% יותר זול, אז במקום $1,000 זה עולה 950, ועל זה יש ביזנס שלם של איך עושים אותו. זה לא זה, זה משהו אחר, זה משהו שהוא מאוד מאוד עוזר. זה נקודה מאוד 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 חשובה בבנייה והבנייה של המערכות האלה, ובדיזיין שלהם. כי אם אנחנו נלחץ יותר מדי, מדינות המערב והרשויות ילחצו יותר מדי לכיוון הזה, בסופו של דבר, ה-value, ה-social value, ה-global value שנקבל מהמערכות האלה, יהיה הרבה יותר קטן. אז אלה הנקודות שרציתי להשאיר אתכם. תודה רבה, אני אשמח לשאלות, over coffee שיהיה בצד. אלה אם כן אתם רוצים עכשיו לשאול שאלה נורא חשובה. אתם רואים? זה מעולה. תודה רבה לכולם.